מושג החינוך היום, זה תפקידי, הבמה הזאת, לדבר על בינה מלאכותית, לא ביחס שלנו לבינה מלאכותית, כלומר, יש מספיק אנשים שחושבים על זה, אלא בהקשר של חינוך, או העברת העולם התורני, והידע התורני שלנו, לדור הבא. הייתי 5 שנים מלמד באופנת הרבה נועם, פרופת תקווה, שנה התחלתי ללמד פה בבית ספר מורשה בנים, לעבור פתאום ליסודי, וזה מעבר מאוד משמעותי. מאוד משמעותי, ותכף אולי נדבר על זה גם קצת, שחלק מהשינוי של תפיסת העולם של החינוך, שכל מערכת החינוך התפרץ בצורה מאוד מאוד עוצמתית בקורונה, ואני חוויתי את זה עכשיו, השנה במעבר, שהיה מאוד משמעותי, זה שהמעבר באיזשהו שלב, וזו נקודה מאוד מאוד מרכזית, בקשר לחינוך בכלל, ובטח ובטח, אני מדבר על בינה מלאכותית, תכף נרחיב על זה, מעבר שמפסיק להיות מעבר שבו אני מקור הידע, ואתם צריכים להקשיב למה שאני אומר ולהנהן ולהגיד נכון. באיזשהו שלב, תפקידו של המחנך, של המורה, של הרב, הוא לא רק העברת הידע. אם תרצו, בחינוך קוראים לזה, המשימה שלנו עכשיו בכיתות זה להוריד את המע"מ. מחנך עומד לדבר. פחות, תן להם לזוז קצת, תן להם לעבוד, תן להם משימות, תן להם לחשוב, תן להם קצת לבד. וזה כולם מדבר, זה לא צריך אותי, כל מי שלמד פעם קצת חינוך יודע שזה היום המגמה עד עכשיו, כשאני למדתי עם רב גדול, גם הרבנים שהיו, תמיד היו, הם מקור הידע של הכל. ודאי שיהיה תמיד חכם, שיהיה לו כמות של ידע רחבה. אבל בעבר, אם היית רוצה ללמוד, היה קשה מאוד להסתדר לבד, אפילו ללמוד גמרא, קשה, יש סינית כזאת, ארמית, זה לא מפוסק, אין ניקוד, זה קשה. אז היום, יש גוגל, יש הדף היומי, יש שוטנשטיין, שטיינדרשטיין, אפשר, אני יכול להסתדר לבד. אני צריך רק לעבוד על דבר אחד מאוד מאוד חשוב. זה נקרא הרצון שלי. זה הדגש שלכם. וכשאני שמעתי על המושג הזה של בינה מלאכותית, אותי ישר זה לקח תוך עולמות של יסוד, תוך העולם הפנימי של התורה. וכשאני שומע את המילה בינה, אני לא יודע מה אצלכם, מה האסוציאציה עולה, אבל יש לי כל מיני מחשבות על עולמה של האישה, בינה יתרה לאישה. לעומת החוכמה, אגב, שאני נמצאת אצל הגבר, שצריך להבדיל בין החלקים השונים. אבל זה עולם שלם, עולם שמקובלים קראו לו עולם הספירות, שהוא מדבר בשפה אחרת לגמרי. הוא מדבר בשפה של חוכמה, של בינה, של דעת. ואולי יש משהו שנכון מאוד בעולם החינוך בעיניי היום, ששייך מאוד מאוד להבדל שבין חוכמה או בינה או דעת, והיחס שלנו הוא איך מעבירים את כל האוצר האדיר הזה שהרב שני דיבר עליו בהתחלה, שנמצא, נקרא לו בספרייה, או בדור הקודם, או באנשים הקודמים, בדורות הקודמים, ופתאום אני רוצה שהילד שלי, שהנער, שהנערה, שהילד בכיתה ג', שהוא יתחיל להתחבר לאיזשהו עולם, שכביכול מאוד ישן עבורו. היינו ערך פורטנייט, מי שמכיר. נערים ונערות, הרבה נשחק משחקי מחשב, יש בלי סוף דוגמאות. הייתי לחנך בגבעת שמואל בכיתה ט', לקחתי תמונה של איזה משחק שהילדים שיחקו כל היום, כולל בשיעורים, כל היום 24 שעות, צילמתי את המסע, ובאספת הורים הראשונה הקראתי את התמונה של המסך הזה שכל הילדים מכירים, והם במשחק הזה כל הזמן, כל היום משחקים, אין ספק, אני מכיר את כולם, אני יכול להגיד לכם בוודאות, זה מה שעושים רוב היום. שאלתי את ההורים, נו, מי יודע מה זה? ההורים מסתכלו על ההורים. בלון? לא, שלום, מקום שחרר? עוד לא פה, הם לא יודעים. עכשיו אני גם יכול להבין למה, כי מה זה שייך אליי? מה הילד עושה במוח שלו? קצת וורד, קצת פאורפוינט, מה? אבל יש עולמות שלמים שאנחנו לא מכירים, אני עוד צעיר, אבל אנחנו כמחנכים כביכול, גם אותי ממשתים והכל, כמה שאני סחבא, הם חיים באיזשהו עולם שאני לא מכיר אותו בכלל, אין לי גישה אליו. ועכשיו אני צריך להגיד לו, תקשיב, עם כל הכבוד שאתה משחק פיפא בסוני פלייסטיישן, אני רוצה לקחת איזה ספר ישן.
לנו בה, בוא נפתח אותו ותראה איזה נפלא. ותשמע על זה, בלי להעביר. אתה פחות מעניין. יש איזה סרט עכשיו, יש קבלים על זה בינג'. בינג' זה יש סדרה של סדרות, של פרקים, נגיד זה, נגיד 10 פרקים לסדרה, איפה אותה, סדרה של הצבא. אז הוא רואה את כל הפרקים, הוא רואה אותם, לא יודע, 5 שעות, 6 שעות, הוא עושה בינג' אחד, הוא מסיים את הכל. לא יודע, שניים, כל הכבוד לזה שיש לי רצון אולי איפשהו ללמוד אף יומי. בכל זאת, הסדרה יותר קורצת, יש לי בינג' עכשיו להריץ. ועכשיו השאלה היא איך אני לוקח, סליחה שאני אומר, דף ישן, טקסט ישן, שנכתב לפני מי יודע כמה זמן. ואומר לו, תקשיב, זה חשוב, וזה רלוונטי לחיים שלך, וזה מעניין אותך, וזה מסתכל, ואומר לו, מה אתה דבר איתי בכלל? זה לא רע. וזה עיקר הפינה. אני חושב שמתוך איזושהי התבוננות קצרה, כמובן, מענווה גדולה, תוך ים שאין לו סוף באמת, העולם הזה של הספירות, אולי אפשר לנסות לחדד את ההבדל בין מה שהיה פעם נקרא חינוך, או הדגש המרכזי שפעם היה בעולם החינוך, שאני אקרא לו החינוך של החוכמה והבינה, לבין העולם שהיום אנחנו חייבים להעביר את המגרש לעולם של חינוך שנקרא עולם הדעת. כדי להסביר את זה אני רוצה קצת לחדד את ההבדלים בשפת המקובלים בין הספירות. אז באופן מאוד כללי אפשר לומר שהספירות מחולקות לשני חלקים. החלק הראשון נקרא גרא, ג' ראשון, חוכמה, בינה, דעת, או כתר חוכמה, בינה, לא ניכנס עכשיו להבדלים בינה. נאמר לצורך העניין שלנו, חוכמה, בינה ודעת. אלה המוחים, זה המוח, זה הראש. ומכאן, כל הגוף עובד לפי מה שיש במוח, כמו אצל האדם. מה זה כל הגוף? זה הזת, שבע תחתונות. חסד, גבורת עופרת, ניצחון, יסוד, מלכות, כולם כאילו. עכשיו, כל הספירות כולה פועלים לפי מה שיש במוחים, מה שיש בחוכמה, מה שיש בבינה, מה שיש בדעת. לפי זה יוצאת הוראה מהמוח לעשות משהו, ואז הגוף עושה כמו אצל האדם. להבדיל, לא בדיוק כמו אצל האדם, מעין זה, קורה כביכול אצל הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך שיש מוחים, שתכף אולי אני אעשה קצת לדבר על זה, כמה שאפשר במסגרת המעט זמן שיש לנו. ואחר כך, מתוך זה, כל העולם פה. אז חוכמה, בינה ודעת זה מוחין, זה המוח, זה הראש, אז מה ההבדל ביניהם? זה אותו דבר, הבנתי. זה הראש נותן פקודה, והגוף מתחיל לעבוד. אז יש פסוק מאוד מעניין שמדבר על בצלאל. כשהקדוש ברוך הוא מברך אותו בברכה מיוחדת, הוא נותן לו חוכמה, בינה ודעת. כך אומרת התורה, ומלא אותו רוח אלוהים בחוכמה ובתבונה. ובדעת, הוא מוסיף עוד משהו, בכל מנחה, לא נדבר על זה. אז הנה, יש אדם, יש לו גם חוכמה, גם בינה, תמונה, אין הבדל כל כך משמעותי בין בינה לתמונה, ואז נדבר על זה עכשיו, ודעת. מדהים בעיניי, לקרוא את רש"י, מה זה חוכמה, מה זה בינה, מה זה דעת. אומר רש"י, מה זה חוכמה, זה מה שכולם מכירים, מה שאדם שומע מאחרים ולמד. אגב, מעניין שהיחס הוא תמיד בלימוד של מישהו שמלמד אותי, ולא לימוד עצמאי. אבל זה חוכמה. חוכמה זה לקלוט ידע. טוב, בינה, וגם כולם מכירים, זה יכולת של לפתח את מה שלמדתי, להרחיב, לשאול לבנות, לוקח את הפלסטלינה שקיבלתי, ולהתחיל ליצור ממנה דברים חדשים. כאן נכנסת, אגב, בעיניי, הבינה המלאכותית. יש לה המון ידע, עכשיו לא רק שיש לה המון ידע, היא גם יודעת ליצור מתוך כל הידע שיש לה דברים חדשים. זה דבר מדהים. נפלא מאוד. תחשבו שאם אני פרופסור מאוד מאוד משקיע, מאוד חכם ברפואה ומאוד זה, קראתי 50,000 מאמרים בנושא מסוים, ואני נחשב אחד הפרופסורים הטובים בעולם, קראתי כל כך הרבה ואני יודע להוציא מהם מסקנות מדהים. זה כי היינו אפס, לעומת הבינה המלאכותית שיכולה לקרוא, לא יודע, 7 מיליארד מאמרים בחצי מילים וחצי מיליארד, זה לא אפילו לא תחרות. אז מבחינת היכולת האינטלקטואלית של הבינה המלאכותית כביכול, אני בכלל לא עומד מולה. היא... אלא מה הייתה? שהבינה והחוכמה הן יכולות, נקרא להן אינטלקטואליות, שכליות, של כמות ידע והפיתוח של הידע מתוך מה שנצבר אצלנו. אבל כאן מגיע רש"י לפירוש המילה דעת.
אומר רש"י, מה זה דעת? רוח הקודש. והייתי שואלים שכונה לי. אז מה עזרת לי? לא יודע, זה רוח הקודש. תסביר לי, אתה צריך רש"י, רוח הקודש. מה זה רש"י? מה זה רוח הקודש? אז קצת אולי נעשה להם. טוב. קצת נתחיל לו. אומר הקנתיה בראשית. רבי מנחם בקנתיה. נקראת החוכמה אב. ראשון המקובלים. כל פעם שכתוב אב, זה החוכמה. רמז מספירת חוכמה. היו"ד של שם השם. כי משם הציטוט הכל, שנאמר כולם בחוכמה עשית. אמנם אין פעולותיה נגלות, רק באמצעות הבינה, שנאמר מים עמוקים עצה בלב איש, ואיש תמונה כדלנה. כלומר, יש מאגר עצום של מים, ומגיע איש בעל תמונה, והוא דולה את המים. זה הבדל בין חוכמה לבינה. חוכמה זה המאגר של המים, מאגר הידע, והבינה זה מי שדולה את המים. שם עכשיו הוא יכול להשקות עם זה לאחרים. בסדר, זה הבדל בגדול בין חוכמה לבינה. והיא המוציאה, הבינה, היא המוציאה דברים מן הכוח אל הפועל. והיא הנקראת אין, נרמזת באות ה' הראשונה של שם השם. י' כן, י' חוכמה, אין. בסדר, אז עד כאן דיברנו קצת על חוכמה ובינה. ספר המאמרים, זה ספר עבה ארוך, קיצר את זה פה המון, כתבי הרבה עבודה, של אדמו"ר הרש"ב, אדמו"ר השלישי של חסידות חב"ד. והוא שואל, מה ההבדל בין חוכמה, בינה ודעת, נושא מאוד עמוק, מה קיבל יוסף ומה האחים שלו, דרשה שלמה פרשת ויחי, אני נתתי לך שכם אחד על אחיך, מה היתרון של יוסף לגבי שאר האחים, זו הדרשה שלו. ואני הוצאתי רק את החלקים ששייכים אליהם. אומר אדמו"ר הרש"ב כך, וכאשר העניין הוא בהשגה לבד, אין העניין ברור אצלו עדיין, ויוכל להתהפך ולהשתנות. והרי זה הדרך משל דיינים שיושבים במשפט, זה מזכה וזה מחייב, מצד שכליים וטעמים, שזה מטה כל הבדין, מצד סברות וטעמים, שממציא הכל לחוק, והפך המזכה ממש, פני שהשכל וסברה יכולים להפוך לכל צד. ולזאת כאשר חברו מהפך לו הסברה, מראה לו היפוכו, יכול להשתנות משכל של דין, שכל וסברה של זכות. במילים אחרות, כשכל עוד זה נמצא אצלך בראש, אתה אומר נכון, אבל. בעקבות כל המידה שיש לי והמבט שלי על העולם, אז אני חושב משהו מסוים שהוא נכון. אבל אם יבוא אדם, ואני אדם אמיתי, ויוכיח לי שאני טועה, ויגיד לי, תקשיב, יש נתונים שלא לקחת בחשבון, יש דברים שלא ראית, אולי אפשר לצאת לדברים אחרת וכולי, אז יכול להיות שזה אתה תשתנה, אני לא יודע, אתה צודק. כל זה קורה בעולם החוכמה והבינה. כי שמה, אני קורא את זה בשפה ההלכתית, לא צריך לפסוק את ההלכה. כשפוסקים הלכה, בסוף צריך להגיד מותר, אסור, אין שני צדדים. יש מ"ט פנים טמא, מ"ט פנים טהור, זה נמצא במ"ט שערי בינה. לא שייך לעולם הדת. בעולם הדת צריך להכריע. מה עושים בסוף? תראה, יש צדדים, בסדר, יש צדדים, אחרי שדנת בצדדים, חשבת על הצדדים, תגיד, מה עושים? תראה, יש צדדים, בסדר, יש צדדים, אבל אני חייב לדעת מה לעשות, זה לא יעזור לי להישאר בעולם התיאורטי. אני חייב לרדת לעולם המעשי. אז זה ההבדל שבין חוכמה ובינה לבין הדת. וזה שכתוב מחכם ויבן אלה נבון וידיים. כלומר, הבינה עומדת בין החוכמה והדת. וכאן אנחנו מגיעים למדרש מפורסם מאוד, ויקרא רבא, יש משפט שמצוטט כמה וכמה מקומות, משפט מאוד חריף, הוא כתוב שכל תלמיד חכם שאין בו דעת, נבלה טובה אמנו. הוא תלמיד חכם. כלומר, ידע יש, קיים את זה. אני יכול להוסיף, בהקשר של השיעור שלנו, לא רק שהוא חכם, אולי אפילו יש לו בינה גדולה, בינה יתרה על התלמיד חכם הזה. הוא מאוד מיוחד. הוא יודע להוציא דבר מתוך דבר, אבל מה חסר לו? דעת. ואם אין לו דעת, הוא נחשב פחות, סליחה, מפגר של חכם. לא קצת הגזמתם? בסדר, אז חסר לו איזה משהו בשלמות המחשבתית שלו. אבל בגלל זה עכשיו לומר שהוא נבלה טובה ממנו. אומר המדרש, רבי תנחומא פתח, יש זהב ופנינים וכלי יקר שפתי דעת. בנוהג שבעולם, אדם יש לו זהב וכסף, אבל עם טובות ומרגליות וכל חמדה שבעולם, ודעת אין בו. מה העניין היה יש?
ומשל אומרים, דעה קנית, מה חסרת? דעה חסרת, מה קנית? במילים אחרות, במילים פשוטות. אדם שאין לו דעת, לא שווה כל מה שיש. יש לך חריף, אני יודעת אם הייתי אומר אותה. אבל אדם יכול להיות אדם מאוד מאוד חכם, תרגם את זה לשפה שלך. הוא יכול להיות בינה מלאכותית מהלכת, והוא לא שווה כלום. למה הוא לא שווה כלום? יש בו מאגר אדיר של מים, כמו שאומר את הנביא. זה בור אדיר שאפשר לבדוק מהרבה דברים. אבל עיקר חסר מן הספר. מה העיקר של אותו תלמיד חכם או של אותו עובד השם ואשר הוא? לא לדעת את הדברים, אלא, כלומר, לא לדעת את הדברים במובן השכלי שלהם, אלא לחיות אותם, לגרום לדברים שהוא למד, שהוא הבין, לשנות אותו, להשפיע עליו, ליצור אצלו שינוי משמעותי, לחבר אותו לקדוש ברוך הוא. וזה פירוש המילה דעת, דעת לשון חיבור, והאדם ידע את חווה אשתו. כל עוד אין חיבור של העולם שלך לכל מה שלמדת, אז בית מדרש שקוייך, הגמרא מאוד יפה, נשארה בבית מדרש, אני חוזר הביתה, חי את החיים שלי. אין חיבור בין החוכמה והבינה שעסקתי בהם באופן תיאורטי בבית המדרש לבין החיים שלי בבית. ולכן אפילו למילה טובה ממנו. כי באמת, מה ההבדל בין חתול שחי לחתול ש... זה שיש בו איזושהי חיות, איזושהי תנועה, איזושהי תזוזה, משהו קורה שם. אבל יש אנשים שכביכול, לפי המדרש, יכולים ללמוד תורה ולהשאיר אותה במסגרת הבנה שכלית של חוכמה ובינה, בלי לשאול את עצמם כמה אני מקושר לדבר הזה, כמה אני מתקשר לדעת תורה לקדוש ברוך הוא, כמה אני חי, כמה אני מחובר. זה תפקידה של ספירת הדעת. וזה המשך שם בספר המאמרים. וזהו בעניין הבחירה בדעת דווקא. כמאמר ז"ל, אם אין דעת, הבדלה מינה. בסוף אדם צריך להחליט, צריך לבחור אם הוא עושה מעשה טוב או לא. אנחנו יכולים ללמד את הילדים שלנו, אני מדבר על חינוך, כל מה שאנחנו יודעים ומעבר. אפילו מה שאנחנו לא יודעים, אפשר להפנות אותם לאנשים הנכונים שילמדו אותם. אבל בסוף, בסוף, בקצה, הוא צריך לעמוד מול הבחירה ולהחליט מה הוא בוחר. והיום, בעולם הסמארטפונים והטלפונים, לא יעזור כמה 5,000 סינונים נשים על הטלפון, וצריך לשים סינונים על הטלפון. בסוף הילד צריך לעמוד מול הבחירה שלו, הנער, הנערה, צריכים לעמוד ולהחליט מה אני בוחר. וזו שאלת הדעת. אחרי שלמדתי, אחרי שהבנתי, אחרי ששמעתי דברים, עכשיו השאלה המאוד משמעותית זה כמה אני מחבר את עצמי לדבר הזה. אני יודע שאתם צריכים לקצר, אז ממש בקצר. והנה במשנה בפרק ב' לחגיגה אחת הוא מבין מדעתו. כלומר, הוא צריך שתהיה לו דעת, ומתוך הדעת שלו הוא מבין. משמע מזה, מבחינת דעת, אין שאלה חוץ בינה בלימוד. כמו בעמוק, זה חוכמה בבינה. חוכמה בבינה אני יכול ללמד אחרים. דעת אני לא יכול ללמד. דעת הילד צריך לקנות בעצמו. הנער שלי צריך לקנות לבד. מה זה דעת? חיבור שלו לעולם של מה שקורה. אני יכול לנסות לתרגם, אני יכול לנסות להסביר, אבל עיקר עבודת החינוך שלנו, בוא נדבר רגע על חינוך, נעזור רגע דף המקור. עיקר עבודת החינוך שלנו היום היא להצליח לחבר את המקום שלהם לרצון האדיר הזה לחשוף פתאום מוצרות כל כך גדולים שנמצאים מאחור. בלי זה אנחנו יכולים לראות אותם הרבה דברים חיצוניים. וידעת היום, והשבות האלה לא יודעים. הדעת גורמת לדברים להתיישב בלב. כי בלי זה אתה יודע הרבה דברים, אבל לא חיית אותם. דוגמה לחיבור של דעת, פרקטיקה. מה עושים? תשובה. אתה יכול להגיד אף לדבר תורה בערב שבת בשולחן עם הילדים והילדות שלך. כל עוד הושבת שירי שבת, אני לא יודע כמה הם באמת התחברו. גם אם הדבר תורה היה נפלא. למה? כי הם חוו, חוו חג סוכות. כשאבא נכנס לסוכה, הוא אומר, נו, איזה בסה, שמש, אבל צריך להיות כאן. אז הייתה פה חוכמה, הסברת עליהם מאוד יפה למה צריך ליטול ארבעת המינים ולמה צריך לשבת מתחת לסך בשמש. בסדר. אבל כמה היית מחובר לדבר הזה? כמה חיית, כמה התרגשת, כמה שמחת, כמה היית שם, לא רק מבחינת הרגש, כל המציאות שלך, כל החוויה שלך, אמרת, וואו, איזה כיף, בתפוקות, נתת נשיקה לאתרוג. בדברים האלה זה נמדד לא רק ברמה השכלית שלך, כמובן שהכל נובע מתוך הבנה
של כל מה שלמדת לפני כן. מראה, עזוב, המשניות, המערכות. אבל בסוף זה חייב לבוא לידי מציאות של חיים. זה לא יכול להישאר בבית המדרש כדיון נחמד. זה חייב לרדת בסופו של דבר לזה, שאם אני למדתי עכשיו בבית המדרש שיש מצווה להכניס אורחים, אז יש את יוגה הברה. לא אמרתי, וואלה, דרשה יפה של רבי עקיבא, איזה יופי, צריך להכניס אורחים. נחמד. אבל מה אצלי בבית? זה... ככה בדיוק גורמים לניתוק אדיר בין הדור. כי בדור הקודם, תפקיד הרב, תפקיד המחנך, תפקיד ההורה, היה להיות מקור הידע ולהעביר את הידע לדור הבא. בתפקיד שלנו, אם אנחנו לא נדאג ליצור חיבור אדיר במקור של קדושה, במקור של טהרה, במקור של שמחה פנימית אמיתית, יהיה קשה מאוד לאסוף עולם אחר כך. אני אומר לכם, אני מכיר תורמי המקור. עבדתי הרבה שנים, תחומה. כן. אני חושב שהרמב"ן אומר אותו דבר במשפט אחד, יהיה את הרמב"ן. כמעט לפני הסוף הוא אומר, וכאשר תקום מן הספר, תחפש באשר למטה אם יש בו דבר אשר תוכל לקיימו. אני מסכים עם מה שאתה אומר, אם היה לי עוד שתי שניות בבית, הייתי כותב גם את המשפט הזה. הרמב"ן אומר, תשאל את הילד, אחרי שסיימת ללמוד, מה לקחת לחיים שלך? זה מה שהוא אומר. נכון. ובלי זה, כל השיעור היה מאוד נחמד, מה זה קשור לכם שלי? אבל בסוף, אני עכשיו מתלבט, אם לצאת עם פלונית, או לצאת איתה, אם ימלבט את המוח, אני לא יודע, לצאת, הוא הראש שלו במקום אחר בכלל. אז אתה למדת את הרבי עקיבא, אבל הוא לא הבין איך זה משנה את הנפש שלו, איך זה מחדד אותו, איך זה פתאום, כל המקרים האלה שקורים אצלו בנפש, איך התורה פתאום מרוממת אותו, איך היא מחדדת אותו. למדת משהו, מצוין, שוייק, עכשיו תשאל. מתוך מה שלמדת, מה זה שינה אצלך? וזה עולם החינוך היום, שאנחנו חייבים לתת את הדגש לחוויה, לעוצמה של החיבור, של הדעת. נסיים במשפט אחד, שאולי אפשר להמציא חוכמה מלאכותית, אולי בינה מלאכותית. אבל דעת, יש לי 10 דקות, זה נקרא עוד איזה. יופי, חשבתי שאני צריך לסיים. אבל דעת מלאכותית אי אפשר להמציא. כי אין דבר כזה. יש היום שמישהו שלח לי איזה סרטון, של שנייה, מי שם שלח לי איזה סרטון של איזה רובוט שהוא מנענע את הטבעת המינים, לא יודע אם ראיתם. זה היה מאוד מצחיק. מישהו שאל, אם מישהו לוחץ על הכפתור, אם הוא צריך לברך. אמרתי, אין בו דעת. אז הוא לא הבין, אני הבנתי בגלל שהכנתי את השיעור. אמרתי, לא יכול להיות שהוא יודע הכל, יש לו חוכמה ויש לו בינה, הוא אפילו יודע מה צריך לברך תאורטית אם היה לו פה. אבל הוא לא מחובר בדבר הזה בכלל, הוא עושה את זה כמשהו טכני. להלכה לא ככה, גם אני לא מבין, אני צריך לברך. אבל אני לא רובוט, ברוך השם. יש פה עולם שלם שאתה לא יכול להתעלם, כל המרכיבים שלו, שהילד נמצא בו, שהנער נמצא בו, שהרדת נמצאת, והנערה עכשיו רגע לפני מבחן, אני אומר לה, תקשיבי. היום בסעודת שבת אני רוצה שנדבר על נוח. ואז אני מביא איזה מדרש על זה של נוח, אז אני מספר לה איזה משהו, הוא אומר, צא, אבל אני קשור לחיים של עכשיו, אני אמור שלי היום שיהיה מחר, אני אמור במתמטיקה, אני עסוקה בזה. אז כשאני מכין את הדבר תורה לשבת, את השיעור, את החברותה שלנו, לא יודע מה, אני מחפש משהו שמדבר לחיים שלה. איך בסופו של דבר, לדוגמה, אני לוקח את הלחץ שלי מהמבחן, אני הופך אותו לעוצמה גדולה. איך לדוגמה, לפעמים דווקא היכולת להיות בשקט רגע לפני מבחן נותנת הרבה נחת ושלווה. אני לוקח את כל האוצרות האלה שנמצאים בתוך הספרייה, ואני מתרגם אותם לחיים של עבודה בנפש, של חיבור לעולם שלי, לא כמשהו מעושה וחיצוני, כמשהו אמיתי. רב, קשור למה שנאמר קודם. כן, רגע, הוא רצה לשאול את קודם, סליחה. כן. טוב, בעצם אני אפשר חסידית. החסידות מנסה לרומם דרך אור ומוכן. אני חושב שיותר מזה, זה לא רק הגישה החסידית, אני חושב שזה נכון בכלל, לכל מרחבי היהדות. זה נכון שהחסידות שמה דגש על עולם הרגש, אבל לאו דווקא ברגש. אני מדבר לדוגמה, על היכולת... הניתנות, התענות, זאת אומרת שהדברים לא יהיו כחוכמת אנשים... נכון, נזכירו קודם את המערב מקרא. המערב מקרא אומר משפט מאוד חריף. הגמרא אומרת שלא חרב בית המקדש, אלא על שלא ברכו בתורה תחילה. המערב מפורסם בתפארת ישראל. שואל המערב, נו, אז בגלל ששכחו ברכות התורה, בגלל זה להחריב את בית המקדש, אומר המערב, מה קרה? הם מאוד התאהבו בחוכמה של התורה, באינטליגנציה של התורה, ושכחו את נותן התורה. הם לא הבינו שהתורה צריכה לגרום להם לחיבור. כל הכללות, תחת השם לא עבדת את השם לא ככה בשמחה ובטוב לבב. אמת. אפשר לעבוד אבל בלי שמחה. אמת, כלומר חיבור, לא שמחה או
יכול להיות שאדם יהיה חיצונית כפור, אבל הבן שלו ידע, לא יודע, אולי יש פה כמה דומיות כאלה שיש להם אבא כזה שהם יכולים לדמיין אותו. יכול להיות שהאבא שלהם לא עושה את הרכז ועשה, זה התפלל ככה ב... אבל הם ידעו שהאבא שלהם שם. כן, אני יכול... פעם שמעתי את הרב אלישע וישלצקי באיזה שיעור צועק. כן, הוא אמר, אתה יכול להתנענע ב-104 קילומטר, רואים אותך מתנענע, אבל אתה בכלל לא מתפלל, כאילו ירושלים. אז אם אתה רואה שאבא שלך כל כך בענייני התפילה, ואתה רואה שהוא מקפיד על כל דבר, והוא אומר שצריך, הוא מחובר למה שהוא אומר, הוא חושב על המילים, וזה מעסיק אותו, ומדי פעם הוא שואל את הילד שלו, תגיד, מה אתה אומר? אני לא רוצה לדעת. אז אתה רואה שהוא חי את זה. זאת אומרת, וואו, גם כזה, זה מחבב אותי, אני רואה כמה עוצמה יש לי. אבל אם אדם אומר, תשמע, למדתי פה מנטור מיפי בית מדי. וחזרתי הביתה, ומה שמעסיק אותי זה מה המצב הקיבל, ומה המצב החמין, ומתי אפשר לישון כבר על הספה. אז בסדר, אז יש כואב, אבל התורה זה דבר יפה, אבל זה לא, לא, חיים בחוץ יותר מעניינים, הרבה יותר מעניינים, אני יכול להבטיח אותך. אין לך סיכוי מול הפורטנייט והפיפה וכל האמרים לי, אין סיכוי. כן. עניין דעת ברובוטיקה, בבית משפט המחוזי בארה״ב, בדיוק בשבוע שעבר, עסק שאי אפשר לרשום פטנט על יצירה שנמצאה על ידי מכונה מתחילתה והצופה. לא מאוד גדול. זה שאלה מאוד מאוד עקרונית, אגב היא שאלה הלכתית, לצורך העניין, אם אני מכניס לבינה מלאכותית את כל התמונות של פיקאסו, אני אומר לו, תיצור לי מתוך ההבנה של מה שאתה מבין, תמונה חדשה, מתוך כל מה שנקרא ברוחו, כאלה פיקאסו. האם יש את זה, זו שאלה הלכתית, לא רק שאלה אתית. אבל אני חושב שהשאלה מאוד משמעותית בלימוד תורה, וזה עיקר השאלה, בטח ובטח בדור, זה לא רק מה האדם יודע, אלא מה האדם חי מתוך מה שהוא יודע. וזו שאלה הרבה יותר קשה, הרבה יותר קשה, הרבה יותר קשה. ואם אנחנו לא נדע לתרגם את מה שאנחנו אומרים עכשיו על שפת חינוך מעשית, פרקטיקה מעשית, כשאני נמצא עם הילד, איך אני חי את הדבר הזה, איך אני מחיה אותו? אני המצאתי, נשוי לתימניה, המצאתי מנהג אצלנו בשבת, כל ערב שבת אחרי אוכל עושים ג'אבה. אני מג'אבה, מתוניס, אני ערב של בית כנסת תוניסאי, לא יודע מה זה ג'אבה. אבל הוא מאוד אוהב ג'אל. מה זה ג'אל? זה קצת פיצוחים, קצת מתקים, קצת זה יושבים אחרי האור. אני רציתי שהילדים ישבו איתי, ישמעו קצת סיפורי תורה, קצת זה. עכשיו, בהתחלה, אמרתי להם, תקשיבו, יש לי סיפור מעניין, אמרו לי, בסדר, יש לי דברים יותר מעניינים בחדר. הם אומרים, אחרי באו, לא היה לי בוטי, אבל אמרו לי, תשמע, יש פורטיים, זה בשפת הנער. ואז אמרתי, אתה יודע, יש ג'אל. מה? איזה כיף, יש מותקים! לא רק שיש מותקים, יש גם לידות, פאבלט, ויש גם זה, והכל, מה שאתם רוצים, מה שאתם אוהבים, יש, ולא רק זה, אלא שמי שמשתף גם מקבל נקודות, אני מוציא על זה הרבה כסף, ואתה תתברך לפה בכיס, אבל זה שווה לי! הילד כיף לו! לא כי אני רוצה שזה יהיה לו כיף, כי הוא נמצא שם, הוא אומר, אבא, מתי כבר אפשר לשבת לקרוא משנה? לא כי אני רוצה לקפות עליו שהוא ילמד משנה, אלא כי הוא אומר, תשמע, זה באמת מעניין, כמו שאתה אומר, נכון, מתחילים עם סוכריות וגלידות וזה, אבל אחר כך הוא לומד לשמע. אבל עולם החיבור, אני כרגע לא מדבר על מבחינת איך אני מפתה אותו כביכול, אלא איך אני רוצה שזה יהיה החוויה שלו. איך אם אני עומד בתפילה, וכל הזמן בתפילה אני מסתכל ימינה ושמאלה, ואני מסתכל פעם בטלפון וזה, אז הוא אומר, לא הבנתי מה זה תפילה. אז כשאני גם ככה, אז אני במצב טיסה, בזמן תפילה, עושה איזה ניתוק. במקרה הטוב, לא להפללה, אבל אני מסתכל על הפרומסטים היפים, אני פה מתחל להתקלף, יש לי הפרוט של קולצ'יק, שכן אני קורא את הדברים האלה, אתה לא רואה את זה. אבל אם אני רוצה שהוא באמת יבין שתפילת זה דיבור עם הקדוש ברוך הוא, אז תראה לי, תראה לי, יאללה, תראה לי. אם אני עכשיו עומד בתפילה ואני באמת מדבר עם הקדוש ברוך הוא, ואני חושב עכשיו על הקשיים ועל הצרות ועל המורכבויות שיש לי בחיים והדברים שאני רוצה שאני אצליח בהם יותר וכולי וכולי, ואני מדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה אלה שאני לומד, מדבר עם הקדוש ברוך הוא. אבל כשאני אומר תפילה זה דבר מאוד יפה, אבל בפרקטיקה המעשית אני אומר תפילה טוב, אחרי זה כבר נגמר, כמו אין לי כוח אני אעלה. אז גם אלה שאני מבין שזה כזה יבוא מהם. ואולי זה מה שאומר הנביא ירמיה. ולא ילמדו עוד איש את רעהו ואיש את אחיו לאמור דעו את השם. זה לא משהו שמלמדים. זו חוויה שצריכה להצרב אצל השונים. כי כולם ידעו אותי למקטנה ועד גדולה ממש. לעתיד לבוא, החיבור, העוצמה, תהיה כמעט טבעית. עכשיו, מה שישאר לנו זה להפנות אותם לבינה מלאכותית. עכשיו להגיד להם, תקשיב, שאלת שאלה כל כך מצוינת, לא יודע, לא ביחד לחפש מקורות. אם עד היום אני הייתי הולך לרב,
זה היה פותח ספרים, ואומר לי מה התשובה. היום הילד, תוך כדי שהוא שואל אותי, הוא כבר פותח בטלפון, הוא כבר עונה לי, תקשיב, למה אתה אומר ככה, הרב אחר אומר אחרת? צודק, הוא יותר חכם ממני. אז אני לא מתווכח איתו, אני אומר לו, אתה צודק. אבל מה לעשות שרב אחר אומר אחרת? בוא נחשוב, אני צודק, מה דעתך? פותחים דיון, ואז מתחילים להתווכח, הוא אומר, מפה, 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 פתאום זה נהיה עסק! זה הייתה המטרה. גם בסוף אולי של דעתה, שאני אמרתי בסוף לפי רב לא. אבל היה פה עניין, הוא מבין ששיטורס דבר מעניין, זה משהו שאפשר להתווכח איתו, זה לא שאפשר... זה עסק! זה עניין של חוץ. וזה דבר אחר, בסדר? ואולי זה כל העניין של סוכות. בכל ראש השנה, בעשרת ימי תשובה, ביום הכיפורים, אנחנו מתעסקים בדברים עליונים, עליונים, עליונים מאוד. עד כדי כך שבשיא השיאים אנחנו ממש מדברים למלכים, ויכול עולים כלפי מעלה, אבל גמרא מתחילה במסכת סוכה, ובכל זאת מפורסמת מאוד, למה סוכה, סוכה כמונה סחר, שהוא למעלה מ-20 אמה פסולה. למה סוכה שהיא למעלה מ-20 אמה פסולה? יש. של עוד דעות, יש על זה הרבה מה להעריך, אבל דעה ראשונה בגמרא, של רבא, למה הסוכה של למעלה מ-20 אמה פסולה? כיוון שלא רואים את הסכך. נו, אז מה? תשובה. אדם יודע בחוכמה שלו ובבינה שלו שהוא יושב בסוכה, אבל הוא לא מחובר לזה, כלומר הוא לא רואה את זה, הוא לא חי את זה, הוא לא מרגיש את זה. וזה הפסוק שמביא רבא. שנאמר, זה היה מרכה למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, תוציא אותה מארץ מצרים. לכן אני רוצה שתבנו סוכה, שרואים גם אותה, שמרגישים אותה, שמריחים את ההדס, שנותנים לשיטה לאתרוג. זה מה שאתה רוצה, שיהיה בחג הסוכות. להוריד את כל הדברים האלה שדיברתם עליהם בעשרת ימי תשובה. ועכשיו נתחיל להגיד, טוב, עכשיו בוא נתחיל לחיות, לחוות את הדבר הזה, לדעת אותו. אז בסיכום קצר אני אומר שהעולם החינוך היום מקבל תפנית מאוד מאוד חדשה בעקבות הבינה המלאכותית, בכלל, בעקבות הרבה דברים נוספים, שעולם הידע לא תמיד חייב להיות אצלי. אני יכול להפנות אותו גם למקורות אחרים. לדוגמה, לך תשאל רב מה הוא אומר, תפתח בגוגל, לך תשאל את הבינה המלאכותית, לך כל מיני... זה עולם החוכמה. אבל בסוף, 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 עיקר העבודה שלנו היא לחבר, לפתוח את הלב, לעורר, להרגיש שזה קשור אליי, שזה שייך אליי, להתרדויות שלי, לחיים שלי. והדבר הזה הוא עולם של דת. כמו שאמרתי קודם, אולי בינה מלאכותית אפשר לייצר לצד המאוד מאוד משוכלל. בעולם של חיבור, עולם של דת, זה משהו שאי אפשר ללמד אותו אחרים, אני צריך לעורר אותם להתחבר. בעזרת השם שנזכה באמת שהלימוד הזה יהיה...